חבר שכובד בשר. יש אנשים שבשבילם השמיים הם הגבול שחוצר אותם. גלובים מלאים וכאלה שניגרו נוצות לעצמם. הם רצו להגיע לשמש ועכשיו הדרך ו36 צדיקים כל שבת הם יושבים במרפסת ואוכלים. הליקופטר מתרומם מול הרכס ומושך תשומת לב לדקה. לטייס יש מזוזה על הדלת וגם אשתו שדורחות. יש אנשים שחיים במחתרת וכל אותם מקבלי החלטות. כבר היה מי שהלך על המים ושלקח גם את כל הקופה. כולם חושבים שיציאת מצרים הייתה במתנה.